אהלן, אז כמו שהבטחתי לכם, ככה שיהיה לכם תרגול שהוא קצת יותר קצר וממוקד. יהיו פה פחות דיוקים והנחיות מדויקות, ויותר באמת רצף של תרגול, שאולי אפילו אם תכניסו לאיזה שגרה, בשלב מסוים תוכלו לתרגל את זה אפילו בלי ההנחיה שלי. ויהיה לכם איזשהו רצף, שאם תעשו אותו יום-יום, אתם תראו שינויים מדהימים. אז אנחנו נתחיל בישיבה. אתם מוזמנים להצטרף אליי. כמובן שאני שכחתי להביא לי רצועה, אז אני אביא רגע. שיהיה לי לידי. אז נשב עם כפות רגליים במגע. כמה שאפשר על עצמות האגן. נרפה כתפיים, נעצום רגע עיניים, נרגיש את הגוף. נחשוב על הזרימה של האוויר, של האנרגיה. בשאיפה נדמיין את האוויר עולה מרצפת האגן, מטפס לאורך עמוד השדרה עד הקודקוד. בנשיפה מהאף לגרון, ללב לטבור. בנשיפה הבאה נביא סנטר אל החזה ונעשה מעגלים עם הראש. אנחנו קצת מחממים את הגוף לפני הברכות שמש, נושמים. נעצור במרכז, מעגלים לכיוון השני. שאיפה, לעצור במרכז, שאיפה, נביא כתפיים אל האוזניים בנשיפה. למטה ואחורה לשלב כפות ידיים. לחמם קצת את כפות מפרק כף היד. מעגלים לכיוון אחד. לכיוון השני. נעצור, נמשוך קצת אצבעות ונשחרר. נעשה פיתול עדין, נשתרש עם עצמות האגן, שאיפה נתארך, בנשיפה נפנה ימינה. יד שמאל נניח איפה שנוח לנו על רגל ימין, יד ימין נשלחת לאחור. כתפיים רפויות, כל שאיפה לצמוח אל הקודקוד. כל נשיפה לחקור את הפיתול. בנשיפה נחזור למרכז. צד שני, שאיפה נתארך, נשיפה נפנה שמאלה. יד שמאל מאחורי הגב, יד ימין מונחת איפה שנוח, לנשום. נשיפה, מבט וגוף חוזרים אל המרכז. מתוך השתרשות עצמות האגן, תיקחו שאיפה, תתארכו, ובנשיפה נרד עם גב ארוך קדימה, כתפיים רחוקות מהאוזניים. סנטר מעט אל החזה. כל שאיפה לצמוח ולחקור את הירידה מהמפרק של הירך. בכל מקום שהגב באמת נשאר ארוך. שאיפה לעלות. נשנה את מנח כפות הרגליים. נשריש את כפות הרגליים. בשאיפה נעביר משקל אל הרגליים. לדחוף את האדמה, להאריך רגליים וגב, ובנשיפה תרדו עם גב ארוך קדימה. ידיים רפויות. כתפיים רחוקות מהאוזניים.
שאיפה לעלות. אז נעשה קריאה. בעצם אנחנו מוציאים את כל האוויר, נותנים לבטן להיכנס לוואקום, שוהים שם כמה זמן שאפשר בלי נשימה, ואז שצריך אוויר. ניקח שאיפה ונעלה, כל אחד יעשה או 3 מהווריאציה הראשונה, או 1, 1, 1, כאילו 1 מכל וריאציה, או 2 מכל וריאציה, מה שנכון לכם. ניקח שאיפה. אנחנו נבוא לתחילת המזרון, נשריש את כפות הרגליים, הברכיים רפויות, ידיים רגע מושכות אל האדמה, קודקוד אל התקרה, נביא ידיים אל הלב, לנמסטה, נחזור על המנטרה האום 3 פעמים. ניקח שאיפה. אז בעיקר בתרגול שהוא עצמי, שהוא אישי, מחפש לתת לגוף להנחות אותנו, להיות קשובים לגוף, נשימה תומכת, ידיים בצידי הגוף, סוריה נמסקרה, שאיפה ידיים עולות, נשיפה נתכופף קדימה, שאיפה להתארך, נשיפה משולחן ל4 נקודות או לשכב על הבטן, שאיפה לפתוח חזה, נשיפה, כלב מסתכל למטה, לשעות בכלב מסתכל למטה, לנשום, סוף הנשיפה, מבט עובר אל בין הגבות, רגל עולה. בשאיפה נבוא חזרה אליי, ידיים להתארך. נשיפה. שאיפה לעלות. נשיפה, סמאסתי. שאיפה ידיים עולות, מבט לעגודלים.
נשיפה, קצה האף נתכופף קדימה. שאיפה אל בין הגבות להתארך. נשיפה, קצה האף ל4 נקודות או על הבטן. שאיפה מבט קדימה ולמעלה. נשיפה, כלב מסתכל למטה, מבט יותר במחשבה על כיוון הטבור. אתם מתרכזים במנטרה, בצליל של הנשימה. בשאיפה תדמיינו את הצליל הם. נשיפה סו. הם וסו. אני הוא זה. סוף הנשיפה, מבט עובר אל בין הגבות, רגל עולה. בשאיפה נחזור אל הידיים, להתארך. קצה האף להתכופף קדימה. שאיפה לעלות, ידיים מושכות אל השמיים. נשיפה, מבט קדימה ולמטה. אנחנו ממשיכים, ידיים, נפתח פיסוק ברוחב החיצוני של האגן, כפות רגליים, מקבילות ידיים על המותניים. להשתרש, שאיפה נתארך. נשיפה, נרד עם גב ארוך, ברכיים רפויות, אם אפשר נתפוס עם האצבע והמה את הבעונות. כל שאיפה להתארך אל האגן, אל הקודקוד, ונחקור את הירידה מהמפרק של הירך, כתפיים רחוקות מהאוזניים. שאיפה ליישר מהפקים, להאריך את הגב. נשיפה, ידיים על המותניים. שאיפה לעלות. נשיפה. נמסטה. תיקחו שאיפה, תעברו לצד המזרון, פיסוק לא רחב מדי. כפות רגליים, מקבילות ידיים קצת מתחת לקו הכתפיים. טריקונסנה, כף רגל ימין 90 לשמאל, מותן פתוחה. שאיפה להתארך, נשיפה. נרד על רגל ימין, יד שמאל עולה, לנשום. שאיפה לעלות חזרה. נשיפה, כפות רגליים מקבילות, צד שני, שמאל 90 לימין, מותן פתוחה, ברכיים. שאיפה להתארך, נשיפה, תרדו אל רגל שמאל, ימין עולה. אנחנו חוגרים בהדרגה את הירידה. ננשום. שאיפה לעלות. נשיפה, כפות רגליים מקבילות, פרברית הטריקונסנה, עקב שמאל, אצבעות נכנסות. ימין החוצה, אגן, שמאל בא קדימה, ברכיים רפויות, ידיים בקו הכתפיים. שאיפה נתארך, אגן ימין נדחף אחורה, לרדת עם גב ארוך, ליצור פיתול. יד שמאל נוגעת ברגל ימין, יד ימין עולה בקו הכתף. לנשום. שאיפה לעלות. נשיפה, כפות רגליים מקבילות, צד שני, עקב ימין, אצבעות נכנסות פנימה, שמאל החוצה. אגן בא לכיוון רגל שמאל, שאיפה להתארך. נשיפה, אגן שמאל נדחף מעט אחורה, נרד עם גב ארוך, ניצור פיתול, יד ימין תיגע ברגל שמאל. יד שמאל עולה בקו הכתף, לנשום.
שאיפה לעלות. נשיפה, כפות רגליים מקבילות. בשאיפה תבואו לתחילת המזרון לנמסטה. שוב תיקחו שאיפה, תפתחו פיסוק רחב לצד המזרון. ברכיים רפויות, ידיים על המוצניים. נשתרש עם כפות הרגליים. שאיפה להתארך. בנשיפה גב ארוך נרד קדימה. לנשום. שאיפה לעלות חזרה. נשיפה, ידיים בקו הכתפיים. בשאיפה נבוא לתחילת המזרון לנמסטה. נעשה את תנוחת העץ. אנחנו משרישים את עקב רגל שמאל, פורסים את האצבעות, הברך רפויה. מתוך ההשתרשות שאיפה להתארך, בנשיפה רגל ימין תעלה לגובה שנוח לכם. נאסוף את שריר רצפת האגן. שאיפה, ידיים עולות נפגשות. בנשיפה נמסטה, להרפות כתפיים. נשימה ומבט אל החלל בין כפות הידיים. שאיפה, ידיים עולות להתארך. נשיפה לשחרר. שאיפה לעלות על האצבעות, השריש ובעונות. נשיפה לרדת. צד שני. עקב ימין נפרוס את האצבעות, ברך רפויה. שאיפה נתארך. נשיפה איסוף רצפת הגן, רגל עולה. שאיפה, ידיים עולות נפגשות. נשיפה נמסטה. נשימה ומבט אל החלל בין כפות הידיים. שאיפה, ידיים עולות להתארך. נשיפה לשחרר. בשאיפה נעלה על האצבעות, השריש ובעונות. נשיפה לרדת. נבוא לתחילת המזרון, נשתרש עם כפות הרגליים, ברכיים רפויות. ברכת שמש. שאיפה, ידיים עולות. נשיפה להתכופף קדימה. שאיפה להאריך את הגב. נשיפה. 4 נקודות או על הבטן. שאיפה לפתוח זה. נשיפה. כלב מסתכל למטה, סוף הנשיפה, מבט עובר קדימה, רגל עולה, ובשאיפה נבוא לישיבה. אז אנחנו יושבים עם רגליים ישרות קדימה כמה שאפשר על עצמות האגן. עקבים דוחפים קדימה, ברכיים רפויות. שאיפה, נביא כתפיים אל האוזניים, בנשיפה ניקח אותן למטה ואחור. נתרכז בנשימה. אתם חושבים על הזרימה של האוויר, של האנרגיה. בשאיפה תדמיינו את האוויר עולה מרצפת האגן, מטפס לאורך עמוד השדרה, עד הקודקוד. בנשיפה מהאף לגרון, ללב לטבור. בשימותנאסנה, שאיפה, ידיים עולות להתארך.
בנשיפה תרדו עם גב ארוך, תתפסו איפה שאפשר. נשמור על הגב. שכמות קצת צמודות, חזה נפתח ונרד ממפרק הירך, סנטר מעט אל החזה. בשאיפה לעלות, נשיפה חצי עונה ואסנה מלא. נחזור לישיבה, רגל שמאל, עקב דוחף קדימה, ימין עקב למפסע, לתפוס את רגל שמאל. שאיפה להתארך, נשיפה תרדו עם גב ארוך, תתפסו איפה שאפשר. שכמות צמודות, כתפיים למטה ואחורה, מבט אל בוהן רגל שמאל. שאיפה לעלות, נשיפה, חצי עונה ואסנה מלא. צד שני, עקב ימין דוחף קדימה, שמאל עקב למפסע, ברך רפויה, נתפוס את רגל ימין, שאיפה להתארך, נשיפה ממפרק הירך לרדת, נתפוס איפה שאפשר, כתפיים למטה ואחורה, שכמות קצת צמודות, מבט אל בוהן רגל ימין, לנשום. מרפקים לצדדים, גם אם זה פה. שאיפה לעלות, נשיפה חצי עונה ואסנה. רגל ימין מעל רגל שמאל, לקחת שאיפה בנשיפה, 4 נקודות מגע על הבטן. שאיפה לפתוח את זה, נשיפה. כלב מסתכל למטה. אנחנו מניחים ברכיים. נעשה פיתול בחתול. שורש כף היד מתחת לכתפיים, התארכות מעצם הזנב ועד לקודקוד. תשרישו את יד שמאל, שאיפה יד ימין עולה לפתוח חזה, ובנשיפה נניח את כתף ימין אל הרצפה. אם אפשר נשחרר את יד שמאל, נתפוס מותן או ירך. איפה שמגיעים עם יד שמאל גם יכולה להישאר על הרצפה. לנשום. בנשיפה נשריש את יד שמאל. שאיפה לעלות. להתארך, צד שני, ימין משתרשת, שאיפה יד שמאל עולה לפתוח חזה, נשיפה. כתף שמאל אל הרצפה. לנשום. אם אפשר משחררים את יד ימין. נשיפה, נחזיר את יד ימין, שאיפה לעלות. ומפה אנחנו פשוט עוברים לשכב על הבטן. נעשה תנוחת הסירה, אני לא אניח את הראש, אבל אתם כן, כי אם אני אניח הרמקול יהרס. אז ידיים בצדי הגוף, ראש על הרצפה, רגליים צמודות. בנשיפה אתם אוספים את שריר רצפת האגן, בשאיפה מצמידים שכמות, חזה נפתח, רגליים עולות, הראש עולה כי החזה נפתח ועולה. להתארך אל הקודקוד וקצות האצבעות, לנשום. נשיפה, לשחרר. נביא ידיים לצידי הצלעות.
מרפקים צמודים לגוף, נשיפה איסוף רצפת הגן, שאיפה לפתוח חזה, נשיפה, כלב מסתכל למטה. סוף הנשיפה, מבט עובר קדימה, רגל עולה בשאיפה. נבוא לישיבה ונעבור לשכב על הגב. את הרצועה שימו לידכם. תרגישו את המגע של הגוף עם המזרון, עם האדמה. נתרכז בנשימה. בשאיפה תדמיינו את האוויר עולה מרצפת האגן, מטפס לאורך עמוד השדרה, עד הקודקוד. בנשיפה מהאף לגרון, ללב, לטבור. שאיפה הבאה, נביא את רגל ימין מכופפת אל הבטן. נתפוס את כף הרגל עם הרצועה. בשאיפה נעריך את הרגל למעלה, נימנע מלקרב יותר מדי, יד שמאל תופסת את הרצועה, יד ימין בקו הכתף. ניקח שאיפה, בנשיפה הרגל יורדת שמאלה, מבט ימינה. כתף ימין נשארת על הרצפה, לנשום. בשאיפה הרגל עולה חזרה. נמצא את המרכז, שאיפה להאריך את הרגל ולקרב אותה כמה שאפשר אליכם. עקב דוחף למעלה, לנשום. נכופף את רגל ימין אל הבטן, בשאיפה נביא גם את רגל שמאל. נשחרר את רגל ימין אל הרצפה. נביא את הרצועה, נתפוס את כף רגל שמאל עם הרצועה. שאיפה להאריך את הרגל למעלה, נימנע מלקרב יותר מדי. יד ימין תופסת את הרצועה, יד שמאל בקו הכתף, שאיפה. נשיפה, נוריד את הרגל ימין, המבט קצת שמאלה, כתף שמאל נשארת על הרצפה. לנשום. שאיפה, רגל עולה, חזרה. נמצא את המרכז. שאיפה להאריך את הרגל, בנשיפה נקרב אותה כמה שאפשר אלינו, לנשום. נכופף את רגל שמאל אל הבטן. נביא גם את רגל ימין. נעשה הכנה לגשר, נניח עקבים ברוחב החיצוני של האגן. כפות רגליים מקבילות. ידיים בצידי הגוף. מתוך השתרשות כפות הרגליים ניקח שאיפה, בנשיפה איסוף רצפת הגן, הגן עולה. לשלב כפות ידיים, נעלה על השכמות והזרועות. חזה שואף לבוא לכיוון הסנטר, לנשום.
בנשיפה נחזיר אגן אל הרצפה. נביא רגליים אל הבטן, מעגלים על הגב התחתון, לכיוון אחד. לכיוון השני. שוב תניחו עקבים ברוחב החיצוני של האגן, כפות רגליים מקבילות. נעשה גשר או את אותה תנוחה שעשיתם, הכנה ל. מי שעושה גשר, ידיים 90 מעלות לכתפיים, מכופף מרפקים. אצבעות אל הכתפיים ברוחב החיצוני של הכתפיים, מרפקים מתקרבים. נשריש כפות רגליים, לקחת שאיפה בנשיפה, איסוף רצפת אגן, רק אגן עולה. שוב להשתרש, שאיפה בנשיפה, איסוף רצפת אגן ולעלות לגשר. בנשיפה נחזור לשכב על הגב. תביאו רגליים אל הבטן, נתפוס או את הירכיים או את השוקיים או את כפות הרגליים מהצד הפנימי. נעשה את תנוחת התינוק הצוחק, נעשה את הגב. לנשום. מזכירה שהראש רפוי על הרצפה. שיהיה לכם נעים, אתם מעשים את הגב. נעשה את תנוחת הנר, או שתשכבו עם הרגליים 90 מעלות לגוף. מי שעושה איתי נר, בשאיפה הרגליים עולות 90 מעלות לגוף, ידיים בצדי הגוף. בשאיפה הבאה נעבור למחרשה, רגליים מעבר לראש. לשלב כפות ידיים מאחורי הגב כמו הכנה לגשר. לעלות על השכמות והזרועות. נכופף מרפקים, נביא ידיים לתמוך בגב. ובשאיפה נעלה את הרגליים לנר, לנשום. נשיפה, כפות רגליים במגע. ברכיים יוצאות לצדדים, אפשר להביא ידיים אל הברכיים. ליישר מרפקים, לדחוף ברכיים. לכיוון השמיים, לנשום. נביא ידיים חזרה לתמוך בגב, שאיפה. להתארך חזרה לנר, ובנשיפה. תחזרו למחרשה, רגליים מעבר לראש. לשלב שוב כפות ידיים. לעלות על השכמות והזרועות, רגע נשאה במחרשה, לנשום. תנסו להביא ברכיים אל האוזניים, אפשר לשחרר ידיים אל הרצפה. ניישר רגליים חזרה למחרשה, ולאט לאט, חוליה אחרי חוליה, נחזור לשכב על הגב. אנחנו נעשה את תנוחת הדג. אתם עולים על המרפקים, רגליים ישרות קדימה, אצבעות כפות הרגליים רוצות לבוא אל הרצפה. ניקח שאיפה, נתארך. בנשיפה נניח את הראש, נשחרר ידיים, נהפוך אותם, ניתן לכתפיים לנזול לכיוון הרצפה, לנשום.
נשריש מרפקים, שאיפה להתארך, נשיפה נחזור לשכב על הגב. בדרך שלכם אתם עוברים ל4 נקודות מגע, או לשכב על הבטן. שאיפה לפתוח את זה, נשיפה. אנחנו מניחים ברכיים. אפשר לעשות עמידת ראש או פשוט רק להניח קודקוד. מי שעושה איתי עמידת ראש, אנחנו נשאר 10 נשימות בעמידת ראש. נתחיל בהכנה ונעלה משם. אז לשלב כפות ידיים, אני בודקת את מרחק הידיים אחד מהשני, קצות האצבעות אל המרפקים. לשלב כפות ידיים, זרת תחתונה פנימה, נשריש. נניח את הראש בין האמות. נרים את הברכיים. לאט לאט משקל הגן עובר מעבר לראש, עד שהרגליים מתנתקות, ולהעלות את הרגליים. כמובן שמי שבבית יכול לעשות את זה ליד קיר. בנשיפה אנחנו יורדים מהתנוחה. ניכנס לעובר. מצוין, אנחנו נעבור לנשימה, נעשה לישיבה, נעשה קצת נשימות, ואז הרפיה. אז תשבו בישיבה שנוחה לכם, כמה שאפשר, כמה שאפשר אתם על עצמות האגן. מתוך השתרשות עצמות האגן, אנחנו נצמח אל הקודקוד, גב כף היד על הרגליים, אפשר להפגיש אצבע ואגודל, כתפיים נחות על עמוד השדרה. להתרכז בנשימה, תנסו להעריך את השאיפה. להכפיל את אורך הנשיפה. אתם חושבים על הפרניאמה, על הזרימה של האוויר, של האנרגיה. בשאיפה אתם מדמיינים את האוויר עולה מרצפת האגן, מטפס לאורך עמוד השדרה, עד הקודקוד. בנשיפה מהאף לגרון, ללב, לטבור. נשימה שקטה וארוכה. נעשה 25 קפלבטי, שאיפה פסיבית, נשיפה אקטיבית, ניקח שאיפה. תחזרו לנשימה שקטה וארוכה.
מודרה אסנה, יד ימין תתפוס את מרפק או אמה שליד שמאל מאחורי הגב, שמאל את ימין. שאיפה לפתוח חזה, נשיפה. להתכופף קדימה, תנוחת ההודיה לאם האדמה. שאיפה לעלות. אנחנו נעבור לשכב על הגב להרפיה. כשאתם שוכבים על הגב, אתם מניחים את גב כף היד על הרצפה. כדי לאפשר הרפיה טובה לכתפיים, לשכמות. נעשה 3 נשימות עם הנחת רווחה, שבכל הנחת רווחה אתם מתמסרים יותר לאדמה, מרפים את הגוף יותר. ניקח שאיפה. אתם מרגישים איך כל הצד האחורי של הגוף מתמסר אל האדמה, אל הרצפה. ככל שאנחנו מרפים יותר, נעשה לנו טוב יותר. ככל שנעשה לנו טוב יותר, הגוף מרפא יותר. כפות הרגליים מתרככות, קרסוליים, מרפא שוקיים וברכיים. ירכיים והאגן רפואיים שוקעים. בטן וחזה מתרככים, נצמדים אל הגב. כל הגב רפוי. הגב התחתון והשכמות שוקעים אל הרצפה. תרפו כתפיים, זרועות, מרפקים, אמות, כפות ידיים עד קצות האצבעות. כל היד שקטה, רפויה, שוקעת. צוואר ועורף מתרככים. הראש שקט, אור הקרקפת מתרכך. אור הפנים, מצח, הפפיים, לחיים, לסת. הלב שקט. תאפשרו לכל הצד האחורי של הגוף להתמסר אל האדמה. בת עובר אל מעל הראש, מעל הכתר. נראה או נדמיין אור לבן זוהר. אור לבן שיורד כמו מפל אינסופי מהשמיים. אור לבן עם יכולת של ניקוי וריפוי. מקלחת אינסופית של אור לבן שיורדת מלמעלה, שוטפת את העילה שלנו. בכל שאיפה אנחנו מתרחבים, מתמלאים בעוד ועוד אור לבן. אור מנקה ומרפא. בכל נשיפה אפשר לשחרר כל מה שמיותר לכם כרגע. לתת לו לנזול לתוך האדמה. לפנות עוד ועוד מקום לאור לבן, מנקה ומרפא. מאפשרים לכל הצד האחורי של הגוף להתמסר אל האדמה. וכל הצד הקדמי מתרחב, מתמזג עם החלל מסביבכם. אתם שוהים בהרפיה. אל תדאגו, אני אעיר אתכם.
אתם לוקחים שאיפה עמוקה, לאט לאט משחררים את האוויר. מתבוננים בתחושות לאורך הגוף, מכפות הרגליים, כפות הידיים ועד לקודקוד. בשאיפה הבאה תעלו את הידיים דרך הצדדים מעל הראש. תמתחו קצת את צד ימין, קצת את צד שמאל. תחזיר ידיים לצידי הגוף. תכופפו ברכיים, תעברו לשכב על צד ימין. תאפשרו לצד שמאל הלב להיפתח אל העולם. ועם כל הזמן שבעולם בקצב שלכם, דרך צד ימין תקומו לישיבה. תודה רבה, אני מאחלת לכם גם שנה טובה, גמר חתימה טובה. אני מקווה שזה יעזור לכם לתרגל קצת שאני לא נמצאת, ונתראה שאני אחזור.